לך בתוך הנשמה. Do you like Mac? You doubling you like? No, I think the mojito is just fine. Thank you. My pleasure. וואלה, ג'יבלי, שיחקת אותה הפעם, שחבל על הזמן! לגמרי, ג'יבלי, דפק סטטוס שחבל על הזמן. מה זה, וילה פי שתיים יותר גדולה מזאת של זיידמן. חכו שאני אעשה לכם ציור בחדרים למעלה. אתם לא מבינות כמה חדרי שינה יש פה. למה, עושי כמה חדרי שינה יש פה? ב-14 כבר הפסקתי לספור. יש לו רמת חיים זה שחבל על הזמן. אתם יודעות שגם לבורמזית וגם לפיליפינית יש קונגולזי שמנקה להם את היחידה. איזה יחידה? יש לי כל אחת מהן יחידת דיור בחצר השנייה. מה, את צוחקת עלינו? ככה זה יואבי שלי, כפרה עליו, דואג תמיד לכולם. כפרה, אינדיד. נו, מה את אומרת? אחנה נש, אבל עיניים ירוקות שחבל על הזמן. שו, עיניים ירוקות וכחולות תמיד היה החלום של כולנו. תראי, תראי את התמונה הזאת, אני לא מזהה אותה, מאיפה מצאת אותה? עמוד שני, באימג'ים של גוגל. נשמה שלי, אתה נשמה! ובמה הנשמה שלך עוסק? יא, תראי אותה, אמרנו לך בדרך, את לא מקשיבה, יאבלה. הוא אחד מאלי הספנות הגדולים בעולם. כן, והכל בעשר אצבעות. בלי גב של משפחה ובלי כלום, הכל לבד. כמה זמן אתם ביחד? מחר אנחנו חוגגים 8 חודשים. וואי, עוד 4 חודשים יהיה שנה. יואו, איך שהזמן רץ. אני אמרתי לכם כל הזמן, אם להכיר מישהו, זה רק במחלקה ראשונה, במיוחד אם אתם בטיסה להונג קונג וחזרה. למה, מה מיוחד בטיסה להונג קונג? כל הכבדים הכי גדולים עולים עליה. תאמינו לי, תפסיקו עם ההנהלת חשבונות שלכם, לכו להיות דיילות אוויר, גם רואים עולם וגם משדרגים לחיים טובים יותר. לא, דיילות זה לא בשבילנו, נשמה, זה טוב לאחרי צבא. חוץ מזה, אני כבר ניסיתי פעמיים, נכשלתי בבחינה. מה את אומרת? אני דווקא זכרתי שעברת. עברתי את הבחינה דיילות של ארקיע לאילת, הטיסות הבינלאומיות לא קיבלו אותי. ספרי, החדקת אותו בחייאת, ג'יבלי. לא היה קל, כפרות לא היה קל בכלל. כל יום ראשון הוא היה טס להונג קונג וחוזר יומיים למחרת. מזל שסמאג'ה הייתה מעבירה לי את הטיסות שלו שבוע לפני הזמן. איזה סמאג'ה? שיהיה לי סמאג'ה, דיילת קרקע של הצ'קין. הבנתי אותך. 6 טיסות של 10 שעות כל כיוון לקח לאשכנזי הקריר הזה עד שהוא מצא אמץ לשאול את הכלכל אם אני פנויה. כל כך הרבה זמן? תראה, לא נורא, כפרה, הכל לטובה. ואני אומרת לכם שחודש אחרי שהתחלנו לצאת אני התפטרתי מלהיות דיילת אוויר, ומאז אני עסוקה רק בדבר אחד. מה, במה? בלתכנן את החתונה הכי מושלמת בעולם. טוב, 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 תירגעו, יום פרוט, הוא עוד לא הציע. מה, את פגרת? מה, את מתכננת בלי הצעה? אין מה לעשות, זה הגבר של החיים שלי, ולא יעזור כלום. כשאני מחליטה, אני מחליטה. עד כדי כך, הגבר של החיים שלך, אוסי. אשכנזי סופג כזה, אני בחיים לא אמצא. אשכנזי סופג? סופג, סופג, הכל בקוליות. לא משנה איזה שטויות אני עושה, לא מציזת לו בכלל. הוא מקבל אותי ואוהב אותי ככה, כמו שאני. אני לא צריכה להעמיד לעדו פנים אפילו לא פעם אחת. באמת? כן, אפילו את הג'יבלי השארתי. חולה על השם הזה. אני יכולה לעשות לעדו הכל. הוא לא לוקח שום דבר מטורף שאני עושה אישית. הוא לא עושה לי את הקטעים של הכבוד והמאיה. את אוהב אותי ככה. נטורל. למה, איזה דברים מטורפים את עושה? נו, מה, אתם מכירות אותי שאני פלרטטנית ועושה טיזינג לכל דבר שזז. כל גבר אחר תמיד היה מתחרפה מזה, אבל הוא כלום. הוא כאילו לא מגיב, זה כאילו לא מזיז לו. לא יודעת אם זה כל כך טוב שלא מזיז לו. גם אני חשבתי ככה בהתחלה, וזה לא בא ממקום של לא אכפת לו. הוא פשוט, הוא כול כזה, יש לו ביטחון עצמי שחווה על הזמן. נשבעת לכם, לפעמים נדמה לי שאני יכולה גם לכבות עליו סיגריה וגם זה לא יזיז לו. אבל רגע, רגע, אוסי, איזה טיזינג את עושה? כמו תמיד או שאת קצת מורידה הילוך? לא מורידה הילוך ולא שום דבר. בוא נגיד אני הולכת איתו לבר, ואנחנו מתיישבים ויש ברמן חמוד, ואני זורקת לו יציאות, והוא מתחיל איתי אשכר לידו, והוא כלום, הוא כאילו לא קיים. או שאני רואה איזה חבר מפעם שאני מחבקת אותו חזק, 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 גם שהוא לידי, כלום, אחי, מפרגן לי בעולם. כן, וכשאת מתחבקת, את מתחבקת, שתהיי בריאה. רגע, הכל בכיף, לא שופט אותי ולא שום דבר. וגם לפעמים שהוא מרגיז אותי ויוצא לי הג'יבלי עליו עם המכה הנשמה, אתם צריכות לראות איך הוא מקבל את זה. עושה את זה יפה, לא עושה ברוגז, לא עושה עניין, פשוט ממשיך הלאה. אני מתפוצצת לאיזה 20 שניות ובסוף הוא זה שמבקש סליחה. קוראים לזה סמרטוט רצפה כפרה, וסמרטוטים זה לא טוב בשביל מישהי כמוך בלונגרן. גבר, גבר, לא סמרטוט. אני אומרת לך, כנראה יש להם איזה מנגנון מדהים בגנטיקה של אבות אבותיהם באירופה הקפואה. הוא לא עושה רגשי לשום דבר. נו, ואיך הסקס? חבל לכן על הזמן. נשבעת לכם, באמא שלי, אני מרגישה שלפעמים הוא קורא אותי בטלפתיה שאני מעליו במיטה. הוא גם תמיד גורם לי להגיע לפיק בטיימינג כזה מושלם ש...
אין, אתם לא מבינות מה אני חובה שאני מגיעה איתו לאורגזמה. מה, מה את חובה? אני מתחילה לבכות. למה לבכות? מה, מי לא טוב לבכות? לבכות מאושר, כפרה, מאושר. ואני אשבת לכם שלפעמים שזה קורה, אני ממש מרגישה שהוא מרגיש אותי כמו שאף אחד לא הרגיש אותי בחיים. באמת, הוא גמור מזה שהוא מנשק לי את הדמעות כל פעם שאני מגיעה איתו לאורגזמה. בוא, אני מתוקי, בוא לאמא. בוא לאמא, בוא, בוא. אני? אני ומה אני? קנה לי אותם שחגגנו חצי שנה. בוא לאמא. להקדים לי, תאמיני לי את. יאללה, כפרות. ודיר בעלה, אתם נעלמות לי עכשיו לשנה. אני רוצה חידוש פסיבי של הקשר וההילוכים הכי גבוהים שיש. ברור, כפרה, סקרנת אותנו עם האשכנזי הסופק שלך. חופשי, חייבות לראות איך הוא סופק את הפדיחות שלך. יאללה, בואי איתי היום בערב, אני לוקחת אותו לאיזה בר חדש, שנפתח בארבעה. משהו טוב? משהו טוב, חבל הזמן. ערב עברי הכי חזק שיש. נראה לי אני הולכת לג'בלל לו את הצורה. איזה ג'בלל, אה? הולכת לעשות לו אינטגרציה, הוא חולה על זה שאני מורידה אותו לעם. יש לו חברים? מה זה חברים? אשכנזים סופקים שחבל על הזמן. האמת, אני לא יודעת אם זה מה שאני רוצה. את לא יודעת כלום על עצמך, תאמיני לי. היא צודקת, רוני, במקרה שלך יש מצב. מי לישון טל, אף אחת מאיתנו לא ידע שום דבר, ובטח גם לא תדע. לא סתם שהם לא מצליחים להבין אותנו, כנראה הן מורכבות מיותר מדי מחשבות ומידע. את חושבת? תאמינו לי, תעשו רשימה של כל מה שאתם מחפשות בגבר, ואז חפשו בדיוק ההפך, ככה תגיעו לאחד. אין, אני בחיים לא דמיינתי שחננה כמוהו יביא אותי למצב של בכי במיטה. מתי להגיע לשם? 10. סגור. יאי, איזה כיף הולך להיות לנו. יאללה. כן, אבל אני רוצה שתאחרי לי את הפגישה איתו באיזה חצי שעה, שאני אספיק לעבור על המצגת שלו, זה הכול. דיברת על זה עם דנית, היא אמרה שלא תהיה שום בעיה. אין בעיה, מר זיימן, אני אנסה לתפוס את המשרד שלהם ולראות אם זה אפשרי. מה זאת אומרת אפשרי? את יודעת מה, עזבי, עזבי, אני אדבר עם דנית, היא כבר תעשה את זה בעצמה. לדעתי היא לא תהיה זמינה, היא אמריה לפני חצי שעה. אני יכולה לעשות את זה, מר זיימן, אין שום בעיה. זה בסדר, אני כבר אטפל בזה ישירות מולו. אתה בטוח? אני בטוח, תודה. זה מה קרה? אני את הקרצייה הזאת והחבר המזורגג הזה שלה נסעו לי לעוד שבוע לפריז. עוד פעם? לא מבינה כמה אני שונא שהבחורה הזאת עושה לי את זה. טורף, זה גם תמיד נופל על השבועות הכי לחוצים בשנה. ולא תגידי שהיא משאירה לי איזה ממלאת מקום נורמלית. תמיד זורקת עליי איזה חברה סתומה שלה, עושה לה חצי חפיפה, אני נשאר לבד עם כל הבלגן. אני אמרתי לך 1,000 פעם, תפסיק להיות כל כך נחמד עם אלה שמנהלות לך את האומן. אתה מרשה להם יותר מדי, בן. צודקת, אין לך מושג כמה צודקת. עכשיו בכלל, היא פילה עליי איזה בדודה שלה שבדיוק סיימה את המכללה למינהל. מי, זאת שדיברת איתה עכשיו? כן. נשבע לך, אני לא ראיתי אותה אפילו, אין לי מושג איך הבחורה נראית. רק מהקול שלה בטלפון, אני כבר קולט שהיא הולכת להביא לי את העצבים שחבל על הזמן. די, מאמי, תירגע, קטן עליך. אם תצטרך, אני אעזור לך. כפרה עליי. כפרה עליך. אז מה, עם מי הפגישה שאתה צריך לדחות? יואב שיינקמן. מה לך ולא? מה, את מכירה? עיתונים. אז מה? מה זה החיוך הזה? סתם, הוא יוצא עם איזה מישהי שלמדה איתי בתיכון. מי? אוסי? אתה מכיר את אוסי? מכיר, את יודעת, מהסיפורים שלו. איזה קטע, מה זה בחברה חברה? חברה. יותר מכרה כזאת. היינו כאילו שתינו המלכות של השכבה, תמיד הייתה בינינו תחרות סמויה. מה את אומרת? כן. זה אני חייב לדעת. מה? מי זאת? מה השם משפחה שלה? ג'יבלי. אסנת ג'יבלי. ג'יבלי. טוב, די, נו, תעזוב את זה, מה, אתה ילד, בן? תגיד, את עושה צחוק. בן. תגיד, תשתגעת, אני חייב לראות מי התחרתה עם היפהפייה שלי, מה זה? נו, מה אתה אומר? תגיד, מה, את עושה צחוק? מה, את פי מאה יותר יפה ממנה. חולה עליך שאתה מדבר ככה. זה האמת, אתה אומר אמת. יאללה. יאללה. שיהיה אחלה יום. יום נפלא, מקסים שלי. יום נפלא. ותהיה עדין איתה, אה? עם מי? עם המזכירה החדשה, עם... יאללה, ביי. ביי. וואי, וואי, כמה מרץ יש לה זאת אשתי הבריאה. ונראית מאוהבת, מאוהבת. זה לא צחוק, אה? כן, אבל היא צריכה להיזהר. למה לרכב ככה על אשכנזים סופגים בלונגרן, זה יכול להיות מאוד מסוכן. אני מבינה בדיוק על מה היא מדברת. אלה חבר'ה שרגילים לנהל את כל העולם. צריכים מדי פעם איזה מג'ובללת אחת שתאזן אותם. כן, חוץ מזה את תמיד אומרת לנו שניגודים נמשכים אחד לשני. אולי גם אנחנו צריכות לחפש איזה אשכנזי כנוע כזה שאפשר לחבות עליו סיגריות. פתאום, אתן לא בנויות לאשכנזי סופג, אתן צריכות מישהו חזק לצדכן. עזבי אותך, רוני, תסתם עכשיו מתווכחת לשם הוויכוח. מה את מסתכלת עליי ככה? אנחנו כבר שנתיים בשוק ההון, תראי לאן הגענו.
וואלק, נשבעת לכם, בחיים לא הייתי בתקופת יובש כזאת, עוד שנייה צומחים לקקטוסים שם. אני צודקת, ועוד העלו לנו עכשיו את השכר דירה, לא, סילבי, המצב לא טוב. אל תיתנו לה להרעיל אתכם, אתן שונות ממנה לגמרי. היא חיה את החיים שלה בקצב טורבו חבל על הזמן. מה גם שהיא במקרה תפסה איזה שילוב נדיר בין גבריות לבין קניות. אתן יודעות כמה זה קשה למצוא זן גברי כזה. מה גם שלא מדובר באשכנזי סופג רגיל, וזה מישהו שמביא אותה למצב של בכי בזמן עשיית אהבה. אשכנזים סופגים ממוצעים, אין להם את היכולת הזאת. תראו איזה מודעה. עבד ארנב אפור לבן למוצא פרס כספי מכובד. באלוהים, איזה חסרי חיים גרים זה. מה את עושה? רושם את המספר. מה? גם ככה אין לנו מה לעשות היום. אולי זה יום המזל. על מה מדברת? המשועממים האלה יכולים שלם יופי של סכום בשביל מי שמוצא את הארנב שלהם. מה יש לנו לעשות היום? תן איזה שריקה קטנה, אולי זה יחס את העלייה של שכר דירה. וואלה, אני מחפשת איתך. אתן מפגרות, אנחנו קבענו עם חלי. עזבי אותי מחלי, עכשיו אין לי עצבים אליה. למה? ככה, לא מספיק הג'יבלי הזאת הוציאה לנו את העיניים, עכשיו אני צריכה לשבת ולשמוע סיפורים מחלי על האשכנזי הסופג שלה? זה הייתמן לא אשכנזי סופג. סופג, אך הוא שרמוט הסופג. רונית פה צודקת, גם אם אמא תספוג ממנה. לספוג ממנה מה? רסיסי האושר שלה. עכשיו יש לי אושר משלי לטפל בו. ולחפש שפן אפור ממעמקי הרצלי, הפיתוח זה נראה לך פתרון שונטל. גם להיות דעלות אוויר לא התאים לך, ותראי לאן נדרדרנו מאז. מעכשיו אנחנו סומכות רק על האינטואיציה שלנו, לא ככה? נכון מאוד, אני מסכימה. אז שיהיה לכן בהצלחה. איזה חמוד הוא. מה קורה, גבר? תגיד, יש מצב שאתה בא לקראתי באיזה חצי שעה ככה? קדימה או אחורה? קדימה, קדימה. אני צריך איזו דחייה קלה. היה לי לילה מטורף אתמול, לא הספקתי אפילו לראות את הדיווידי ששלחת לי. אני מאוד רוצה להגיע מוכן לפגישה הזאת. בסדר גמור. קח את הזמן, בנצ'וק. אני בדיוק חושב לעצמי איזה כיף זה היה לעצור רגע בבייקרי, לקחת איזה קפוצ'ינו וקרואסון. מעולה. תודה. ביי. מה עם הדיווידי הזה? דנית? זו ראות, מר זיידמן, לא דנית. מי? המחליפה. תיכנסי לי רגע למשרד. כבר מגיע. היי. היי. נעים מאוד, ראות. נעים מאוד. אני מתנצלת על היוונה שהייתה עם הפגישה של שיינקמן. כנראה צריכה פה עוד איזה יום ימיים להסתנחן על כל מה שקורה כאן. ברגע שזה יקרה, אני מבטיחה לך שלא תרגיש בחסרונה של דנית אפילו פעם אחת. את חושבת? בטוחה. הכל בסדר עם השלב? לא, האמת שלא. לא מצליח אפילו להיכנס לתפריט. אפשר? אני גונב אותך רגע את ה... מה? רצית עוד משהו? אספרסו? עם שני כדורי שוקולד בצד. נכון. שתהיה לך מצג נעימה. אשכנזי סופג? משוגעת אותי חבל על הזמן. אני? תמיד הייתה כפויה טובה. איזה מין דבר זה לשבת עם חברות בבית של זה שמממן אותך ועוד ככה להרשות לעצמך ללכלך עליו? תראי, לא בדיוק לכלכה. לא, ממש לא. תכף תגידי לי שיש ביניהם סיפור אהבה. יואב שיינקמן הוא ממש לא הטיפוס שלה. אני גם שונאת שאתם עושות לי את זה. עושות לך מה? מחדשות לי ככה קשר עם מישהי שאני הכי לא סובלת. אוי, נו באמת. אל תגידי לי שאת עדיין מרגישה איתה בתחרות. אני לא זו שמרגישה בתחרות איתה, זו אישהי כל הזמן מנסה להתחרות איתי. די, סילבי, אל תעשי לי את זה עכשיו. לעשות לך מה? לצחוק לי ככה בפנים מדבר שהכי מוציא אותי מדעתי. את יודעת כמה זה לא נעים שעושים לך את זה. את צודקת, אני מצטערת, ממה. אני פשוט לפעמים אני לא מבינה אותך. את מבינה טוב מאוד. לא, אני לא מבינה. זה היה בתיכון, זה היה כל כך מזמן. תראי איפה היא ואיפה את. ובתוך תוכך, את יודעת שאת מתה עליה? לא, אני לא. אז למה לפני שנה ראיתי אתכן עושות ביחד הליכה בפארק? נו, את יודעת איך זה שאת רואה מישהי שאת לא סובלת, בתקופה שאת קצת משועממת, תמיד בא לך לתת לה עוד פעם צ'אנס. אז גם לנו היה אותו דבר, היה לנו משעמם, והיא בדיוק התקשרה. כן, אבל ההבדל בינינו שאני ישר קלטתי אחרי אותה הליכה למה לא סבלתי אותה אז, ואתן הולכות לי כמו עברות אחריה, מתלהבות לי מהגדרות המטומטמות שלה. יכולה לשאול אותך משהו? מה? גם זיינמן ככה? ככה מה? אשכנזי סופג. פייב היה כזה.
היחידים שהוא סופג מהם זה הילדים שלו והעובדים שלו. בינתיים בקשר הזה אני זו שסופגת את כל גמות הנפש שבעולם. אה, הוא סופג, הוא סופג ממך גם. אולי בקטע של הכבוד העצמי הוא לא עושה כזה עניין, אבל תאמיני לי שאני סופגת כאלה נכויות רגשיות שחבל לך על הזמן. אז מה, מה עוד היא סיפרה ליואב שנק מה שלה? יאללה, בואי נעביר נושא. אנחנו לא נעביר שום נושא, אני רוצה לדעת עכשיו מה היא אמרה. היא אמרה שהוא גורם לה לבכות כמו משוגעת כשהיא מקבלת ממנו אורגזמה. לבכות? מאושר. חופשי אשכנזי סופג. מה? גם את הזיופים שלה הוא קנה. השפן הזה היה חלק מאוד משמעותי מהחיים שלי. הוא היה כמו הפסיכולוג שלי. אין סוד או הגיג שלא שיתפתי אותו איתו. הייתה לכם פעם חיית מחמד? לא ממש. לי פעם היה צו. הנרי הוא הרבה יותר מסתם צו. הוא גרם לי להגיע להחלטות הכי חשובות בחיים שלי. ודווקא עכשיו, כשאני מגיעה לצומת שבה אני חייבת להחליט, דווקא עכשיו אני מאבדת אותו. אני יכולה לשאול אותך שאלה אישית? מה, את גרה פה לבד? לא, זה חבר שלי גר פה. זה הבית שלו, אבל הוא רוב הזמן בחול, הוא בכלל בבית. תראו, אני אוהבת אותו. אבל אני מרגישה שאני מתחילה להתחרפן מרוב השעמום. אתם מבינות, אני מרגישה שאני צריכה לעשות איזשהו שינוי, והאובדן של הנרי פשוט יכניס אותי למלמלה שחבל על הזמן. רגע, רגע, מי זה הנרי? נו, השפן! אז איך השפן הזה גורם לך להגיע להחלטות האלה שאת מדברת עליהן כל הזמן? את מכירות את פול התמנון? מי? נו, התמנון מהמונדיאל. כן, אז אותו דבר עם הנרי. נגיד הייתה תקופה שהיו לי ארבעה מחזרים ממש שווים, ולא ידעתי את מי להחליט, אז כתבתי את השמות שלהם על כדורי גזר, והכנסתי לכלוב, ומי שהנרי בחר, הלכתי עליו. וזה עבד? תסתכלי מסביב, תגידי לי מה את חושבת. אנחנו חייבות להיות כנות איתך, הסיכויים למצוא ארנבים שבורחים מביא לו אתם לא כאלה גדולים. וזה הגדלתי את הפרס. למה, מה הפרס? 50,000 שקל. 50,000? תחזירו לי את הנרי. אז מה אתה אומר, בן? תשמע, הפרזנטציה שלך פייר מאוד הרשימה אותי, באמת. אני כבר יכול להגיד לך שהבעיה המרכזית שלך תהיה עם העירייה. כבר שנים מנסים להוציא את הפרויקטים האלה לפועל, תמיד מה שתוקע את זה בסוף זה העירייה. הם מאוד קשים עם כל הנושא של הבנייה הספציפית הזאת. הדבר היחיד שעולה על הבירוקרטיה של העירייה שלך זה הכוח של הזמן. נמל יפו היה הציר המרכזי של כל אלה שהגיעו לכאן הרבה לפני שתל אביב נוסדה. אין שום סיבה שלא תחזור להיות מה שהייתה. בכל זאת, אתה יודע, האוניות שלך המשיכו להגון בנמל אשדוד, בנמל חיפה. מה נהיית פתאום כל כך חם דווקא על נמל יפו? כי אם אתה שואל אותי, תל אביב ב-30 שנה הקרובות הולכת להפוך לאחד היעדים הכי מבוקשים בעולם. אוקיי, גם אני רואה את זה ככה. אני עם נמל תל אביב, אני התייאשתי. אבל נמל יפו, אני מאוד קרוב איתם לסגירה. אתה מוכן? נו. ארבעה מגדלים, באחד מהמרכז קניות, בקו של 100 מטר לתוך הים. ויש לך כאן את אחד מקווי החוף הכי יפים בעולם. עכשיו תשמע, בתוך המעגן הזה ייכנסו רק גלשני רוח, מפרשיות וקטמרנים. ואין לי בכלל ספק שאחרי זה גם ההנהלה של נמל תל אביב תלך בעקבותינו. תשמע, אנשים כמונו בנו את כל החיים שלהם רק בגלל שהם הצליחו לראות את התמונה הכוללת כמה קילומטרים לפני כולם. ותאמין לי שנמל יפו החדש זה התמונה הכוללת הכי יפה שתראה כל החיים שלך. מה אני אגיד לך, אבי, אם אתה מצליח לקרוא שם נמל יפו? אני לגמרי איתך. באמת? מרוך. צריך לצלם אותך פעם, שתראה איזה אש יש לך בעיניים, אפשר להגיד לך, לא אתה. אם זה יצא לפועל, תהיה עסקה גדולה. אז מה, נרים על זה כוסית? אני ארים איתך את הכוסית הזאת, אבל רק בתנאי אחד. ואללה, איזה תנאי? שאתה מצטרף אלינו היום בערב למקום קצת יותר מג'ובלל. מג'ובלל? מג'ובלל, זו מילה חדשה שחברה שלי המציאה לי. יפה לה. אז לאן אתם הולכים? לג'דבלל? זה פאב. עם מוזיקה כיפית שחבל לך על הזמן. אני ואוסי שם קבוע כל יום שני, אני רוצה שתבוא עם חן, אני רוצה להכיר אותה, אני רוצה שיכירו גם ביניהם. זהו, שנראה לי שהם כבר מכירות. מה? באמת? מסתבר שחן שלי ואוסי שלך למדו יחד באותה שכבה בתיכון. איזה עולם קטן, מה אתה אומר? אתה רואה מה? וזרקה לי את זה הבוקר. מר זיידמן. כן. אני מתנצלת על ההפרעה, אני פשוט חייבת שתחתום לי על הצ'ק הזה. מה כל כך דחוף? הגיעו השני מכונות צילום החדשות שהזמנו. השלך מחכה בחוץ כבר איזה 10 דקות ולא כל כך נעים ממנו. בבקשה. תודה. וחן חיפשה אותך? באמת? מה היא רצתה? אין לי מושג. טוב. אתה יודע, לא משנה איפה אני מסתובב, אני תמיד אומר את זה ואנשים לא מאמינים לי. ומה לא מאמינים לך? שבישראל יש את הבחורות הכי יפות בעולם.
שקל, אתן צוחקות עליי? בחיית סילבי, אני ראיתי הרבה חפפות בחיים שלי, אבל בחיי שזאת מקרה מיוחד. איך אמרת על קוראים לה? ניקול. ניקול מה? בנט, עזבי, ביררתי עליה כבר. עשתה סיבוב יפה באלפיון העליון. כן, יש עליה גם לוק לא רע בכלל, נראית אחת שבכתה לא מעט. בכתה? באורגזמות. טוב, בכל מקרה חבל לכן על הזמן. מה זה, ארנבים שבורחים מווילות מחזיקים מעמד גג יומיים שלושה, אחר כך כלבים של השכונה טורפים אותם. תגידי, מה נראה לך? אנחנו פרייריות, ביררנו בעיריית הרצליה, לא מצאו באזור הזה שום נבלה. מה? תאמיני לי, רונית, לפעמים לא מבינה בכלל איך נגיע למצב שאני מנהלת איתך שיחה. הנה המשוגעת. שלום! היי! שיאללה, שתהיה בריאה, רק נכנסה לבר כבר שני חיבוקים. תראי איך הוא סופג את זה, לא רע, לא רע. יואב, תכיר, סלבית, שני, רונית. טוב, מה זה שולחן המאפן הזה שתפסתם? אמרתי לכם, אנחנו מתחילות על הבר. יאללה, בואו מהר, מהר, למרות שנייה, הוא מתפנה לגמרי. בואו נתפוס מקום. אני לא יודע אם זה נכון, נוסוש. בן וחן צריכים להגיע עוד מעט, ואולי בשביל הרמת כוסית והיכרות ראשונית, אולי עדיף לנו שולחן. אין, איפה עוד אני אמצא כזה ילד טוב ומנומס? כבר לא מייצרים חננות חמתים כמוך, אין. אתה פשוט יחיד ומיוחד שלי, זה מה שאתה. אין, הבן אדם רוצה לחגוג שותפות, ועוד עם הבן זוג של המשוגעת הגדולה מכולם, ואתה רוצה שאני אשב על שולחן. יאללה, לבר, בואו. אחריי. וואו! יאללה, נו, בואו. די, די, אני מבקש ממך מספיק. לא מתאים האנרגיה השלילית הזאת, באמת. חלאס, את לא ילדה קטנה. תעשה לי טובה, אל תטיף לי עכשיו, כי זה בטח לא ישנה לי את האנרגיות. אמרתי לך אלף פעם, יהיו מצבים שאני אעשה עסקים עם אנשים שאת לא תאהבי את הנשים שלהם. מה לעשות? זה חלק מהחוויה. אז לי לא בא טוב החוויה הזאת. אבל את לא יכולה להיכנס לשם ככה, יראו את זה לפנים שלך, את שקופה לגמרי. מה זה, מה איתך? את חייבת ללמוד לספוג קצת. סליחה? מה סליחה? אני בינתיים זאת שסופגת בקשר הזה, לא אתה. מה? יאללה, יאללה, סע, סע, תסתכל עליי כמו איזה עגל. סע! היי. סע! יאללה, חיילי, יאו! יפה מי שמדבר. יאו, תביני לי אותך, איזה מאמנת, יאו! תקרי חן, זה יאו שנקמן. טוסי, יש לי תחושה קלה שמיותר להציג. אין, אני אומר לך, השלפות הזאת זה משמיים, תראה איזה אחווה. יאללה, בן זיידמן וחן אבן גיל, אין, זה כאילו זה האייטים, זה הצוות המוצלב. כן, עכשיו גם נופלים לי כל מיני אסימונים על כל מיני דברים אחרים. מה? בעולם ההתעניינה כל כך במדורי הרכילות שראו את התמונות שלכם. כן, תאמיני לי, יאב. תעשה טובה לעבר, תרגל לנו פה שבע שמפניות. על הישוס. ובינתיים בוא נעשה איזה הכנה לשמפניה עם הרמה קטנה למצב רוח. בבקשה. תודה. בבקשה. להעביר. אוקיי. לחיי שותפות אמיצה. חיים. ולא רק בעסקים, אלא גם לחיי השותפים המדהימים שלנו, שחולקים איתנו את אותה מיטה. חיים. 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 מה אני חסם את דיקי עכשיו? עדגו גם השותפים שלכם למיטה יגיעו. יאללה, רבק, תראו איזה מסיבה. לחיים! חיים! האנרגיות במקום הזה, גם הטאפסים היו מעולים. חבל לכם על הזמן, זה הטאפסים הכי טעימים בעיר הזאת. רוסי, מה העניין עם עותק? חבי, חיים שלי, נשמה, מה קורה? יואבי, אתה זוכר שסיברתי לך על המאמן קיקבו הכי טוב בארץ? אה, זה אתה מרחב המפורסם. מפורסם, שמדבר. אחי, אתה מוזמן לשיעור מתי שאתה רוצה. אתה לא מצרף לי אותו לשום שיעור ושום בטיח, כל כך יש לי אותו על הראש כל היום. חבי, אתה חייב להפסיק עם ההחצנות הזאת שלך, אני רוצה אותך לעצמי לבד. זה קטע, לא ידעתי שגם אתה בא הנה. אני אומרת לכם, המקום הזה נהיה שערורייתי. טוב, אני זאת משחק סנוקר, נדבר אחת. טוב, תקרא לי. סגור. סופג, אחו שם אותה סופג. זה טפלם טפלם. מה אתה מדבר על המזיז? זה שקר סטייק, הוא שומע. אני שומע, בן אדם לא רואה כלום, אתה רוצה שישמע. חזרת תקנה הזאת. תגיד לי, לא מספיק או לא מגד שאת מוציאה, את גם לוקחת שיעורים בקיקבו. מה יהיה איתך, יא אנרג'ייזר? חבל לכם על הזמן, אתם לא מבינות איזה מדהים. שעה אחת איתו ואתם שרופות יותר קלוריות מריצה של 20 קילומטר. אני אומרת לכם, אתם חייבות להצטרף אליו פעם אחת. רגע, רגע, למה הם כן ואני לא? כי איתן, לא אכפת לי לחלוק אותו. אז מה יואב? בן סיפר לי שיש לך איזה סיפור גבורה לספר לנו. בן נוהג להגזים בהדרות שלו. לא כמו שאתה מגזים בציוד שלך. איזה סיפור יואבי?
משהו על פיראטים בסומליה? יו, כן, אני חייבת שתספר את הסיפור הזה. בסדר, עושים כאן, אנחנו רק התחלנו לאכול, יהיה לנו עוד זמן, רק לאט. אבל תראה איך אני מסתכלת עליך עצמי על הסיפור, תנו בבקשה. ספר להם, ספר להם, שיבינו קצת מאיזה עולם אתה בא. סיפור, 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 סיפור. זה היה נתחיל לפני שזה יחמיר. בסדר, סתם, הרי שליש מהאוניות שלי צריכות להפליג שמובילות סחורה על הציר הימי שקרוב לחופי סומליה, כן? אתם יודעות איזה בלגן יש עם כל הפיראטים וכל זה? בקיצור, החבר'ה האלה יש להם שיטה. הם גם משתלטים על האונייה ושודדים אותה, וגם אחרי זה מנהלים איתך מסע ומתן לכופר של האונייה. כמו הגנבים של הרכב בעזה. דומה, אבל קצת יותר מורכב, לצערי. בקיצור, אני אמשיך מפה, כי אבי פה לא כל כך אוהב להתרברב. הבן אדם הביא את כל החבר'ה שלו מהמילואים, את כל סיירת דובדבן, לתוך בטן האונייה. עשה אמבוש מטורף לחבורה של 40 פיראטים בלב ים. לגמרי, הם עולים על האונייה והם יצאו עליהם במכה שהם דופקים להם מכות וכדורים של גומי שחבל לכם על הזמן. עכשיו זה קטע גדול ביוטיוב, וזה כאילו כמו המרמרה, רק בקטע טוב. אם זה לא מספיק, הוא גם משתלט על שתי ספינות שלהם. התחיל לנהל איתם מסע ומתן על הכופר. אתם יודעות, בסוף הוא יצטרך להגיע איתם להבנה שבכל מקרה, לספינות שלו לא מתקרבים איתם. יו, רגע, רגע, והם עמדו במילה שלהם? מסתבר שלפיראטים האלה יש יותר מילה מהרבה אנשי עסקים הגונים שעבדתי איתם. מי יכולה על הגיבור שלה? מי? תגיד, יוסי, אני יכולה לשאול אותך משהו? בטח כבר, מה? יש מצב ראית בשכונה שלך את השפן הזה? לא, לא מאמינה שגם אתכם נרבבה. תראה, יואבי, גם להם איתך את התמונה שלו, לא? היא פשוט פוסטמה, הבחורה הזאת שחבל על הזמן. מה, היא לא בסדר? נו, בחיית רונית, מה נראה לך? אוסי, בואי, בואי, פנה שולחן. טוב, אתם תמשיכו לעצמכם, אני רק הולכת להרוג את הכוסית הזאת בסנוקר. גם בתיכון היא הייתה ככה חן. וואי, הרבה יותר גרוע. וואו, רק כמה כוח סבל יש לו, שיהיה בריא. איזה סבל. עכשיו, אתה מדבר נראה כאילו הוא נהנה. מה, נראה לי קצת קרה, נראה לי גם אני אסתדר עם אחד כזה. דבר מושלם. מה זה צריך להיות? מה זה מה? מי זאת? זאת המזכירה החדשה, המחליפה. יפה לך, בן בן. כל כך שונא אותה וכבר מכניס תמונה שלה לאייפון שלך? ואת מרשה לה לסמס לך ב-11 וחצי בלילה? לא הרשיתי לה כלום, ולא הכנסתי כלום. זה היא הכניסה לי את זה בעצמה, את עצמה. אתה נתת לה להכניס לך אותה. עכשיו שאני רואה איך היא נראית, אני ממש מבינה. אכן, בואי נרגע ולא עושה מזה עניין, טוב? מספיק יש לנו אחת שעושה בלגנים. לא, מסתר חמם טורקי, עכשיו יש פה שתיים. מה זה? לאן זה? לא יודעת, מתחשק לי פתאום לשחק סנוקר. שעוד מי שהחליטה פה לבדוק מצב ספיגה. אין, אין, גאונה, אוסי הזאת, גאונה. אתם לא מבינות איך זה עבד. עד כדי כך? שנה וחצי אני מחכה שבן יקנה לי, והנה סוף כל סוף זה קורה. את יודעת איך הוא היה אובססיבי אליי אחר כך? לא יודעת, נראה לי שיותר כעס מאשר קינה. אני איתה חלי, הוא היה אדום כמו עגבנייה, ועוד שנייה יצא לו עשן מהאוזניים. טוב, את גם כן פלירטטת שם, טוב שלא כל הגברים של הבא רבו עליכן. מבחן התוצאה, כפרות, את יודעת איך הוא בא והתחנן אליי כמו טאטלה שאני אסלח לו? ואיזה כיף היה לנו במיטה. אני חופשי הולכת לאמץ את הקו הזה. איזה קו? של למתוח את יכולת גבולות הספיגה. מסתבר שקצת טיזינג וקצת השפלות עושות יופי של עבודה. מה תעשי עם המזכירה? נכון, המזכירה הזאת היא צרה צרורה. תגידו מה, אני נראית לכם ילדה? אני על הבוקר ארגנתי לו מזכירה חדשה. לא יפה, חלי, פרנסה של בן אדם. פרנסה שלי יותר חשובה. בזה היא צודקת. הדבר הראשון שעשיתי איך שחזרתי הביתה זה לחטט בפייסבוק שלה, וחלי צודקת. להשאיר אותה בג'וב זה לא דבר שיכולה להרשות לעצמה, בטח לא אחרי מה שהיא ספגה. פרה עלייך, יש שונטה שאת רוצה, תכי חכמה. אפרופו פרנסה, מה קורה עם השפן שלכן? עזבי, החלטנו לרדת מזה. למה? מה קרה?
למה? חיפשנו אותו היום בבוקר 4 שעות, ואתמול אחרי הצהריים עוד 3 שעות. אין סיכוי, זה כמו למצוא שחת בערימת מחט. הפוך, סתומה, מחט בערימת שחת. יאללה, מה זה משנה הסדר? הבנת הכוונה. גם הורידה לנו את כל החשק עם הצחוק המסתלבט הזה שלה. מי? מה, מי, אוסי? ראית איך היא צחקה שהראינו לה את הפלייר של השפן? לא אהבנו בכלל את מה שהיא עשתה. די, נו, אל תשפטו אותה, הייתה שיכורה. מותק שלי, אני על החברות שלי, מפעילה שיקול דעת, גם שיש לי אלכוהול בדם. אל תשכחי שאין לנו דם אירופאי בעורקים. אנחנו לא אהבות שצוחקים ומסתלבטים עלינו, ככה עבוד ליד כולם. די, נו, אתם סתם עושות עניין. לא, אני גם שאלתי אותך ככה על הניקול הזאת. היא אמרה לי שכאילו הסנוביץ' לשכונה וכולן לא סובלות אותה, בגלל זה היא צחקה. אז גם את שמת לב? חיים שלי, אני חיה מלשים לב. ואת חלית זערי מהמצב ספיגה, למה גברים בסופו של דבר מקבלים לגיטימציה מהתנהגות כזאת. זה אולי יעבוד לך בטווח הקצר, אבל בטווח הארוך אתה לא לקבל כפה שחבל על הזמן. אני יודעת את הגבולות, זאת אוסי שלוקחת אותנו למקומות שאף אחת מאיתנו לא הייתה מעיזה. לא יודעת, אולי היא ביאסה אותי עם הצחוקים שלה, אבל אני חייבת לפרגן לה שהיא שיחקה אותה עם הבוב ספוק שלה. וואו, רוני, טוב! הבאת הברקה, בוב ספוק, חזק! יא באלוהים, אני לא מאמינה. מה? לא, אם זה, אני אשכרה חוזרת להאמין. מה, להאמין במה? יש מזל בחיים המקוללים האלה. תראו. יו, אלוהי! יו! רונית! יו! רונית, תפסי אותו, רונית! יו! רונית! יו! יו! באמא שלי, רונית, זהו! יו! יו! באמא שלי, יקחי אותו, אני מפחדת! ילבי, את קולטת 50,000 שקל! זהו! יום אחד אולי אפרס כנפיים, יום אחד תראה שלא אפרד, יום אחד אולי אפרס כנפיים, וזה יהיה כל כך נחמד. עוד יהיה לי, יהיה מה שליבי מבצר לי, עוד יהיה לי, יהיה לי כמו שמחסר לי למה לא תגידי למה לא בשבילי וגם בשבילו עוד יהיה לי יהיה מה שליבי מבקש לי למה לא תגידי למה לא נו למה היא לא עונה לא יודעת נסיע אותם אולי בבריכה בניית שלה היא לא עונה. כלום. שלחי לה בוואטסאפ, לא בא לי להקב לי את השמחה. שלחתי לה כבר 4 הודעות. מה שלחת? מצאנו את השפן, מרצית שאני אשלח. שמת סמיילי? ברור, שני איקונים של דולרים וסמיילי ליד. נו, והיא לא עונה? לא יודעת, כנראה לא ראתה, אין שני וי, יש וי אחד. נו, יאללה, למה היא לא עונה? שקט היה? מה זה הרעש הזה? מה? שאנחנו עופרו אותם, מה אמצע? זה רק הולך ומתגבר. בואי, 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 נלך לשם. שום דבר! בואי לפה, נחזור עוד שעה. בואי כבר! תראי, מה היא צועקת? עד הסוף, עד הסוף. אין מצב שאני מבטלת על זה, בואי. בואי. סמלק! מה קרה? סמלק! תגידי לי, תגידי לי את זה עכשיו. מה להגיד לך? את יודעת מה. מה? לספר לך למה חברה שלך מתחילה עם כולם דווקא כשהיא לידך? כן, תגידי לי למה. כי ידעת שאתה תבוא להוציא את זה עליה. ולמה שאני אעשה לך את זה? כי אני השכנה שהכי לא סובלת את זה, למה? שמע ישראל. מאכזב, אה? לא יכול לבוא אליו בטענות. אי אפשר להשפיל ככה בן אדם ולצפות שהוא קח את זה על הקל. זקנה. לא יודעת, לכי תדעי אם זה לא היה רטרואקטיבי. מה? הדמעות שהיא חווה באורגזמה. לפעמים אלוהים מעניש אותנו הרבה לפני שנדע. אנחנו צריכות לספר לה? בשום פנים ואופן לא, השתגעת. למה לא? אם היה לך חבר שהיה גורם לך לבכות באורגזמות, היית רוצה שאיזו חברה ממומרת תבוא להרוס לך את היגון ואת השמחה? ממש לא. אנחנו שותקות ונוטות לה להמשיך. למה להמשיך? בבכי. גם ככה היגון לא יבוא לה אחר כך בהפתעה. טוב, נו, מה עכשיו? כלום. אנחנו מחכות שידמו לפרק אותה שם,
גובות את הפרס שמגיע לנו ומפתחות אושר רגעי בזה שבאורח פלא הצלחנו עוד פעם להתגבר על העלייה של השכר דירה. מה הכפרות? מה אתם עושות פה? בואו תעלו עם שגועות, אני בדיוק בדרך לכיכר המדינה. לא, סורי, נשמה, אנחנו לא יכולות. למה לא? מצאנו את השפן. לה! באמא שלי, תראי. לא, אני לא מאמינה לכם עם שוגעות. איפה רצאתם אותו? במרינה. יאללה, קטן, שאתן רוצות משהו? אז מה אתם שואות פה כמו איזה שתי פוסטמות על המדרכה? תעלו לה לגבות הפרס. היא לא בבית, אנחנו מחכות לה כאן. מה, אסור לשבת על המדרכה? יאללה, קטן, שתי משוגעות. יאללה, תעלו. נלך לעשות סיבוב קניות עם הוויזה, ואז תעלו אליה לתדלוק של מזומן. לא, נוותר הפעם, ג'יבלי. אנחנו צריכות את המזומן בלי הנקמה של העולם ב-15 לחודש. אחלה סדר עדיפויות. נשמות שלי, גאה בכן, גאה. ביי. ביי! יאללה, שתלך לעזאזל זאתי. בושה וחרפה איך שהיא מדברת אלינו. טוב, גם ככה נשארו לה 2-3 הקפות. איזה הקפות? נו, בכיכר המדינה. יאללה, בוא נלך נקנה לו גזר, לפני שהבק זמני הזה מחרסם את כל הקופסה. One day when the light is glowing I'll be in my castle golden But until the gates are open I just wanna feel this moment Whoa, I just wanna feel this moment Whoa, I just wanna feel this moment Worldwide. Christina Aguilera. Oye, mamita. Come on. אחותכן מועמדת לרשימה ל-20 האחרונות אחרות בקת היופי? תקשיבי לי טוב, אני אומרת לך את זוכה. הלוואי, כפרה, הלוואי, אבל את האמת אני כבר לא כזה בטוחה. לא מתאים לך ככה לא להאמין בעצמך. מה אני אגיד לכם בדיבור? אני שמה מעט פדיחות. מה זה? סוכר. לא, ימה אפנות. לא אמרנו שאומרים סוכר? תפסיקו ליפול במוצרי צריכה. יש מצב את עוזרת לה עוד היום, פשוט מחר יש לה תוכנית בוקר ואנחנו מפחדות שיפלט לה גם שם. ומה, יש איזה בעיה ספציפית או שזה הרבה דברים ביחד? בגדול, הבעיה המרכזית שלי שאני לא מצליחה להשתחרר מהאח. תרימי את הראש! אמא שלך שרים את הראש, כשל רב רבק, ניפח כבר עד עם כל הצעקות. מה קרה, כפרה? למה את בוכה? איפה, תמיד, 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 תמ